חכמון שורק, וביתר ירושלים תתקוף שמאלה בסמי אופר שמלא היום ב-7,000 צהובים. עוד מעט נספור גם את האדומים, אני לא סגור על כמות הקהל של הפועל חיפה. אני חושב שיש כאן שוויון, אולי יתרון קל לביתרים, אבל כמות קהל נכבדת. אבל למועדון כמו הפועל חיפה להביא 7,000 אוהדים ולבנות מסורת, זה דבר יפה ומכובד. כן, אנחנו נקבל את נתון, את הנתון המדויק הזה יותר מאוחר. בינתיים קרן ראשונה לביתר ירושלים, וחשוב כמובן לחזור אל אותו 3-3 מהסיבוב הקודם, החזור רביעי, המשחק של העונה עד כה. האם נקבל אותו דבר? הנה כדור הקרן עולה, תורג'מן מנסה להגיע. המחצית הראשונה היא המחצית הבעייתית של הפועל חיפה מבחינת שערי חובה, רק 8 שערים, זה מעט ביחס לכל הדעות במחצית אחת לאורך כל העונה, אבל לעומת המחצית השנייה שם היא ספגה רק 3 פעמים, זה הנתון הפחות טוב עבור קלינגר. אבל שוב, דיברנו על, לא רק על רבע שעה האחרונה ניר, גם על מחצית שלמה במשך עונה שלמה שבה היא סופגת רק 3 שערים. כדור של קפילוטו מקבל את הכדור, גינסרי, גינסרי שנראה כל כך טוב בשבועות האחרונים, וראינו אותו במשחק הקודם מול בני יהודה, לא רק השער אלא גם עשה הרבה עבודה מסביב. הנה כדור עכשיו אל מרכז הרחבה, והניסיון כמעט נכנס, איזו פתיחה, וכן עזרה כמעט מבקיע. תפה מצוינת של ביתר, של ביתר באגף ימין, שכטר מוסר מצוין לברטה שמוציא כדור רוחב, עזרה מאגף שמאל מגיע לפינה הקרובה, מכין את הגוף כמו שצריך וגם יורה נכון לפינה הרחוקה. חוסר מזל והכדור לא פוגש את הרשת. אבל זו פתיחה, זו פתיחה נהדרת של ביתר ירושלים, ובואו נראה את הפועל חיפה, הלחץ של הצהובים עובד. הנה כן עזרה שוב מקבל את הכדור, קונט עכשיו, קונט משתלט מול תורג'מן, ביתר שולטת, אבל הנה היציאה קדימה של הפועל חיפה. קלינגר כבר יוצא מהאזור שלו עם הנפות, הנפות הידיים המוכרות. מה זה? לא בטוח שהייתה עבירה. בכל מקרה, הכדור של קונט. מאחור כחילה. 10 ניצחונות השנה העונה להפועל חיפה. בכל העונה שעברה הייתה לה את הכמות הזו. והיום עם תוצאת תיקו, אפילו לא ניצחון, היא תגיע לכמות הנקודות שהייתה לה בכל העונה שעברה, מה שבאמת מסביר את ההבדל העצום בין הפועל חיפה של העונה עם כמעט אותו סגל לזו של העונה שחלפה. כן, ניר קלינגר הצליח לייצר שינוי בראש ובתפיסה של השחקנים שלו, ביחד עם חיזוקים במקומות הנכונים, פשוט הפך את הפועל חיפה לקבוצה כמעט מושלמת. עכשיו גינסרי, הכדור של תורג'מן, בן בסט מתחנן לכדור, מקבל אותו, 3 במשחק הקודם, בסך הכל יש לו 4 בקריירה מול ביתר ירושלים במסגרת ליגת העל. הכדור הזה עם היתרון של חכמון הולך עכשיו אל ממן, מלול עושה תנועה, ממן אל הצד השני, כדור נהדר, גינסרי מתחנן לכדור והביתה לא מספיק טובה, ממן ברגל שמאל, רחוק. תורג'מן ניסס שם, כן, והיה יכול להפיק יותר. כן, תורג'מן ניסס, אבל רואים את ממן, כמה הוא חשוב להפועל חיפה. הוא רואה את תורג'מן בפינה החוקה פשוט לבד. תורג'מן היה צריך או לעצור את הכדור הרבה יותר טוב, או לראות בנגיעה אחת לשער, כדור שבא לך מהאוויר הוא כדור נוח, רק לשים את הרגל ואת הגוף נכון, ולכוון לכיוון המסגרת. אתה צריך להשתמש בעוצמה של ההרמה, ואתה צריך רק לייצר דיוק. תורג'מן במקרה הזה בוחר לא נכון, עוצר לא נכון, ומאבד הזדמנות להפועל חיפה. מלול מנסה להגיע לכדור, עכשיו עזרה. עזרה מופל, הפעם כמובן יש עבירה. תן עזרה העונה הזו בינתיים רק עם 2 שערים. שני שערים ו3 בישולים. עכשיו קלאודימיר. מבחן גדול הערב לציון צמח שמקבל עכשיו את הכדור.
עכשיו, הוא מוסר כדור די מסוכן, מסבך את כחילה. בני בן זקן בתמונה, הרבה ביקורת יש על ההתנהלות, לאו דווקא כלפיו, אלא על מה שקורה מסביבו, ועל העובדה, לדעת רבים, שבני בן זקן לא ממש משפיע, בעדינות, על מה שקורה בביתר, ובכל זאת עם תוצאות אי אפשר להתווכח, הכדור עליה למרכז, גינסרי מפספס. ורטה, טועה, עכשיו גינסרי. הכדור הזה בדרך אל קליימן. ואימן הוציא השנה לא מעט כדורים מהרשת. ההגנה של ביתר היא הבעיה הגדולה שלה. ההתקפה הטובה בליגה, אבל בהגנה היא סופגת 22 שערים. וזה מקום 50 מהסוף. שלוש האחרונות במכבי פתח תקווה, וחוץ מזה ביתר, וזה מראה על רמת ההגנה. ובינתיים הכדור של צמח, וצמח מעביר אותו. וכאן כדור אדום. בינתיים סכנין עולה ל-2-1. במשחק שלה מול אשדוד, 10 דקות. לסיום שם. ניצחון, אולי, ניצחון חוץ, ניצחון חוץ חשוב לסכנין 2-1, יש עוד 10 דקות לאשדוד להגיב. אבל זה באזור אחר לגמרי של הטבלה, כאן, הפועל חיפה, תנסה להגדיל את הפער מביתר ירושלים. יש כאן עבירה. וכרטיס צהוב ראשון. לגבריאל תמש, לדעתי הבעלם הטוב בליגה היום, והוא סופג צהוב, אפשר היה לוותר? היה חייב לוותר, עזרא באזור לא מסוכן. מבחינת חכמון, הוא היה יכול לסלוח? לא, ממש לא, חכמון עושה פעולה נכונה, תפיסה בחולצה, עזרא יכל להסתובב ולצאת קדימה. תמש שוגה כאן בקבלת ההחלטות שלו, כי לקבל צהוב בדקות הראשונות, זה יושב לך במוח כל המשחק, ואתה לא מייצר את ההגנה כמו שצריך. אתה כלומר מפחד לקבל את הצהוב השני. ראינו את אלי ואלי ביציע. כדור של הפועל חיפה של דור מלול. נפל הסרט. נפל או נזרק? לא, לא, פה אין, אין זריקות בינתיים. זה היה באצטדיון הזה, לא? אנחנו בטוב, אנחנו בטוב, כן. עוד מעט יחזירו לממן את הסרט. עכשיו הכדור של הביתרים, עזרא, עם הכדור. התנועה של הייסטר. כן, עזרא. עדיין לרוחב. עכשיו מחפש את ורטה ולא מוצא. גינסרי. קשה להפועל חיפה לצאת קדימה. כן, ביתר מנסים לייצר לחץ בחלק העליון. מיד איך שמאבדים כדור, ביתר, אתה רואה לחץ של כל שחקני ההתקפה, כולל השלישייה של הכישור, לוחצים את הכדור, את מוביל הכדור, כדי לנסות ולמנוע את הפועל מהפועל חיפה לצאת להתקפה. הנה גינסרי, עכשיו מצטרף שיימן, סגן מלך הבישולים של הפועל חיפה, עונה שני לממד, מעביר את הכדור עכשיו, הייסטר ראשון. ולאודימיר יגיע לכדור הזה וישחרר, בלי כתובת של ממש. גבילוטו, נתחיל את זה שוב אל גבריאל תמש. כדור חד ומצוין של תמש ומחליק על הרגל של שיימן שמעביר את זה למרכז, אבל זה עובר מעל בן בסט ומגיע למלול. גם למלול יש הגבהה טובה. בואו נראה מה הוא עושה כאן עם רגל שמאל החלשה יותר שלו. לאודימיר נמצא שם.
כן, ושהמגן השמאלי מרים והמגן הימני מקבל את הכדור, זה מראה כמה הפועל חיפה מגובשת, חזקה מבחינה התקפית, שולחת הרבה שחקנים לחלק ההתקפי. אמנם הם לא ייצרו מצב מזה, אבל פועל חיפה זה דברים שאנחנו לא רגילים מהעונות הקודמות, מייצרת הרבה שחקנים בתוך החוות ה-16. חטיפה של שיימן, ועכשיו טורג'מן מנסה לקבל את הכדור. מה זה היה? לא הבינו אחד את השני, בן בסט וטורג'מן. עשר דקות בסמי עופר. שלושה של בן בסט מול צמד של ורד ואחד של ז'רז'יניו. כך הסתיים לו ה-3-3 בסיבוב הראשון בעונה שעברה. הפועל חיפה הביא סכן בסמי עופר 4-0 את ביתר ירושלים. כל הכובשים כבר לא נמצאים כאן. דילסון באיה, יזביץ' ושלומי ארבטמן. על 4-0 קשה לי לראות את זה קורה שוב. הנה קונט. עכשיו קלאודימיר. עזרא. ממן משתלט ומעביר את זה שבן בסט כבר עושה תנועה. גינסארי מוצא אותו. ובצד ימין מגיע ברסקי. ברסקי עוד לא מעורב בשום מהלך התקפי. הוא גם חוזר לאחור. אולי אלו ההוראות גם של קלינגר. אולי לא להפקיר יותר מדי. הנה ברסקי חוזר לאחור לקבל את הכדור. ממן. עזרא מעביר. כבר אין טועה. ואיכשהו זה מגיע לטורג'מן. אבל הוא מאבד. קונט. שכטר רוצה את הכדור, ותראו את קונט. אל תראו את קונט. תראו את טורג'מן. עכשיו מלול. מקפיץ נהדר אל טורג'מן, שמסתבך ומאבד. טוב, 12 דקות ראשונות. לא יודע אם לקרוא לזה קישושים, כי יש כאן אחלה קצב, אבל יותר בלגן מאשר דיוק. כן, יש קצב מצוין, אבל יש המון איבודי כדור, וזה מכיוון ששתי הקבוצות לוחצות מיד איך שהן מאבדות את הכדור, לפחות עם שניים או שלושה שחקנים על אותו שחקן שיריב שמקבל את הכדור, ולכן אנחנו רואים כל כך הרבה איבודים. אני מעריך שככל שהדקות יחלפו, הקצב יגבר, אבל איבודי הכדור יפחתו. זהו רסמוס סיוסטד, עם הכדור מעביר אותו לקפילוטו. לא הרבה מדברים על סיוסטד השוודי, שבאמת עושה עבודה שקטה כקשר אחורי. שוב הכדור שלו. בן בסט, בא לקבל מאחור. הכדור הזה מכוון אל בן בסט, כחילה טועה שהוא מחליק את הכדור לא טוב. והנה הטעות של הייסטר. ממן עכשיו ברגל ימין אל השאר, הכדור בחוץ. ניסיון טוב של ממן, לא מדויק, אבל זה קורה אחרי שתי טעויות בהגנה של ביתר. כן, זה מתחיל מהייסטר ששוגה, מנסה להרחיק לא טוב, ממן בועט לפינה החוקה וגם מנסה אולי למסור, אני לא יודע אם למסור, אבל בועט לאזור המסוכן, וגינסארי כמעט מגיע לכדור הזה. אבל אנחנו רואים סוף סוף התקפה טובה של הפועל חיפה שמייצרת סיכון מול השער. רוסלן ברסקי מקבל את הכדור. שיימן מהסס, אי אפשר להסס במשחק שכזה. הנה קלאודימיר. ביתר שוב מניעה את הכדור מאחור. שלוש שנים היא לא ניצחה כאן בסמי עופר את הפועל חיפה. מעל שלוש שנים, מאז ה-4-3 המרשים באצטדיון הזה. באותו משחק דור כהן כבש צמד.
ללה כבש בצד השני צמד. והנה ביתר תניע כדור מאחור. עדיין מניע, מחפש את פתרון. סיוסטן, עכשיו ממן. גינסרי שולח את הכדור הזה לבן בסט. בן בסט לא מגיע לפני סיורשטיין. כדור הקרן של הפועל חיפה. ברסקי ליד הכדור. גם קפילוטו, גם תמש בתוך הרחבה. שיימן מעביר כדור טוב! זה עדיין לא נגמר. גבריאל תמש, הכדור עולה למרכז וכמעט נכנס! חנן ממן מגיע שם, וכמעט כשאנחנו נכנסים אל סיום הדקה ה-16, אבל הדקה ה-16 היא כמובן הדקה שתוכננה היטב על ידי אוהדי הפועל חיפה, וזו דקה שבה האוהדים מכבדים את זכרו של הנשיא לשעבר רובי שפירא, איש יקר, שנינו הכרנו, והוא מגיע לו באמת את כל מחיאות הכפיים. מגיע לו רק כבוד, זה איש שנתן המון להפועל חיפה, נתן המון לכדורגל הישראלי, הלך לעולמו בנסיבות מאוד מאוד מצערות. 16 שנים וכמעט חודש למותו, בואו נשמע את הקהל. יפה לראות גם את אוהדי ביתר עושים את המחווה הזו לרובי שפירא, כן, שדווקא לא זוכה לכבוד הזה מהקבוצה עצמה בתקופה האחרונה, אבל האוהדים זוכרים. עכשיו נחזור לכדורגל. בדקה הזו כנראה השחקנים גם הרגישו ונתנו ככה למשחק להירגע, אבל ראינו את ההחטאה הגדולה של ממן. כן, זה התחיל משיימן בהגבהה מצוינת, ואחר כך תמש מאגף ימין מוצא את ממן פשוט לבד, אבל ממן לא מציין בנגיחות, ופשוט מפספס הזדמנות אדירה להפועל חיפה. ברסקי. יש שם נגיעת יד, אין תגובה, קלאודימיר לוקח את הכדור בינתיים, אשקלון ביתרון מול הפועל עכו, בקרב תחתית חשוב, לוהט, זה קורה לקראת הסיום, בדקה ה-88, 1-0 שם. קחילה מעביר את הכדור להייסטר. והנה שוב, חנן ממן, שכבר רושם לעצמו החמצה שנייה, נדמה לי שזו הרבה יותר החמצה מהקודמת, ועלולים להצטער על החמצות כאלה, שחקני הפועל חיפה, שנראית קצת יותר טוב עכשיו. כן, ללא ספק, תמש בהגבהה מצוינת. ממן נכנס נהדר לכדור, אבל משום מה לא מכניס את הראש, אלא מכניס את הגוף שלו לתוך הכדור. אין ספק שאם הכדור הפוגע בראש והולך רק למסגרת, היה פה תוצאה אחרת. תמש, כדור ארוך. שמאלה אל שיימן. בן בסט. יש שם את שיימן על הדשא, אין תגובה של חכמון, הכדור הזה יהיה של הייסטר. אולי נראה מתפרצת ביתרית, לא נראה מתפרצת ביתרית, מלול. אין עבירה. נראה שמלול למד טוב טוב את עזרא מהמשחק הקודם. אבל הנה הטעות, לא. אכן הייתה טעות, אבל ביתר לא ניצלה. עזרא, מסוג השחקנים שצריך להסתובב, ועם המהירות שלו ועם השליטה והכדור לייצר שטח. ונראה שדור מלול עבד טוב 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 על הוידאו, ולא נותן לעזרא, לפחות בדקות הראשונות, את הצ'אנס להסתובב. שיימן בינתיים מעביר את הכדור אל המרכז. תורג'מן עולה והנגיחה של ממן הולכת החוצה. עוד ניסיון של חנן ממן. פתיחה נהדרת של הבחור הזה מבחינת ההתמצאות, לא מבחינת
קודם כל, הוא נכנס מצוין למשחק, וגם כאן הכדור כל כך הרבה זמן באוויר שנותן לו את הצ'אנס להיכנס מה-20 מטר לתוך הרחבה. אייסטר לא רואה אותו, הוא מנצל את זה, מתרומם גבוה, אבל שוב פעם לא למסגרת. ארבעה שערים יש העונה לממן, יחד עם עוד 5 בישולים. כבר אחרי 20 דקות הבחור הזה רושם 4 איומים, סך הכל 5 איומים של הפועל חיפה, 4 שלו. ברסקי, עכשיו מלול. משחק טוב עד עכשיו של מלול. הכדור הזה בחוץ, יהיה של הפועל חיפה. ואם דיברנו על 5 דקות ראשונות של ביתר, שהגיע מוכנה ולחצה, עכשיו הפועל חיפה טובה יותר. הפועל חיפה מסודרת יותר. אתה רואה את הגיבוש, זה שחקנים שמשחקים לאורך עונה שלמה. ביתר לדעתי תתבסס במשחק הזה יותר על הכישרון שלה, פחות על סדר. ביתר צריכה לייצר בלגן, הפועל חיפה צריכה לייצר סדר. כרגע המשחק הולך לכיוון האדום, כי הוא יותר מסודר. קפילוטו. אינסארי על הדשא. סיורשטיין. עושה את העבירה, הנה יואב קץ. בינתיים גם הוא מאוד מופתע ממה שהשחקנים שלו עושים העונה, ממה שהמאמן שלו עושה העונה. עכשיו ממן, ממן מעביר למלול, 5 אדומים בתוך הרחבה, והכדור הזה מורחק. זה היה ורטה, אבל זה היה, אלה היו דפיקות לב של בן זקן עכשיו באופן מועט. והנה עזרה יוצא קדימה, שכטר רוצה את הכדור, עזרה עדיין עם הדריבל, קונט עושה תנועה לכיוון המרכז. איתי שכטר עם הכדור עכשיו, שכטר נכנס ומעביר כדור לברן, ועדיפה, נבדל. אבל היה שם נבדל. בוא נראה שוב, האם היה או לא היה. זה מה שביתר אבל אוהבת, את השחקנים שלה עם הפנים לשער. כמובן שהיה נבדל, שכטר בכלל לא מנסה למסור, אלא מנסה לייצר פור ודרך המהירות להגיע לכדור. ורן נכנס בזמן הלא נכון, אבל תקפה טובה של ביתר. טוב, חדשות בתחתית, סכנין מנצחת את אשדוד, אשקלון מנצחת את אקו. מעניין בתחתית. כדור ביתרי. צמח מעביר, עזרה. עזרה עושה להטוט ומשיג כדור קרן, וזה גם משהו טוב אחרי דקות לא טובות של ביתר. אנחנו מתקרבים לסיומה של הדקה ה-24, קרן שנייה לביתר. צמח ייקח את הכדור. בסך הכל הופעה שלישית לציון צמח, העונה בליגה, ראשונה בהרכב. הייסטר עם רגל שמאל החזקה שלו, אבל כדור לא מספיק טוב. קונטי עלי ראשון. והנה גינסארי וטורג'מן. ויש עבירה על טורג'מן שמוציא קדימה עכשיו את המתפרצת של הפועל חיפה. שיימן בצד שמאל. 5 נכנסים אל המרכז. הכדור הזה מגיע לממן. ממן משאיר את זה לברסקי. ומלול מגיע. ושוב חנן ממן. טורג'מן שם, גם בן בסט. מחכים לרגל שמאל של ממן. או לרגל ימין. הנה בא הכדור. שוב ממן. קפילוטו. ממן יעלה ראשון, ובן בסט ינסה להגיע, ומי שחסר לי זה בן בסט. פחות פעיל, כדורים פחות מגיעים אליו.
כן, אבל פחות בולט, לפחות בהשוואה למה שקרה במחזור הרביעי. בחלק ההתקפי אנחנו רואים יותר את ממן ואת תורג'מן, אבל בן בסט עושה עבודה, עבודת הגנה, לוחצת מובילי הכדור, ורק דרך עבודה קשה אתה מייצר מצבים. הנה הייסטר. חלקה לא מספיק טובה. כבר אין עכשיו. אל קונט. ורטה. ורטה בנגיעה אחת טובה. צמח! טוב. הכוונה טובה, ביצוע פחות. כן, צמח קצת מופתע מהכדור. הוא לא ציפה שהכדור יגיע אליו. בואו נבחר שחקן מצטיין בפעם הראשונה, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. סופר דריי, מותג האופנה הבינלאומי, חדש, בקניון איילון. סטינג טיווי, מפרקים את הטלוויזיה. סובארו פורסטר 4x4, בשנת השיא שלו. סובארו, we believe in four. מחר, הפועל באר שבע מול בני יהודה, עוד קרב צמרת שהפועל באר שבע מקווה כאן. למה היא מקווה כאן? מה אתה אומר? טקו? באר שבע? כן. באר שבע חייבת לנצח. לא, למה היא מקווה כאן? כאן. כאן ברור שהיא תרצה טקו, כי זה שתי קבוצות שמאיימות עליה, אבל באר שבע צריכה להסתכל על עצמה, היא כרגע אומנם... רגע, בואו נראה מה קורה כאן. בן בסט כבר... נרגע, אני לא חושב שהייתה כזו מאומה כמו שהשופט עושה מזה, אבל הוא בוחר להרגיע. כולנו חברים, כולנו אחים, וזה הנאום של חכמון. יש שם יד של קונטה ודחיפה של... שמע, קונטה תוחף בתוך הרחבה, והנה בן בסט מחזיר לו קטנה. כל כך מיותר, בן בסט צריך להתעסק בכדורגל, צריך להתעסק איך הוא מייצר מצבים ומפקיע שערים. אסור לו לעלות את הדופק. אסור לו להיגרר למה שקונטה רוצה שהוא יגרר. דרך המריבות האלה, בדיוק. ביקור שני העונה של ביתר כאן בסמי עופר במסגרת הליגה. שכטר ושער עצמי של דו סנטוס ניצחו את מכבי חיפה כאן. אי שם באוקטובר. כדור של מלול. זהו גבריאל תמש. 0-0 אחרי 28 דקות בסמי עופר. בינתיים ההגנה הטובה בליגה דווקא מנסה לעשות יותר התקפה. וההתקפה הטובה בליגה מתרכזת בהגנה. הפילוטו, תמש, ושוב הכדור חוזר לאחור. הנה מלול. תורג'מן מנסה לתפוס מקום. אייסטר ברגל שמאל, וכן עזראל שכטר. ניצחון ביתרי הערב יעלה אותה לפחות זמנית אל הפסגה. נשים אותה עם אותו מספר נקודות כמו באר שבע, במפר שערים טוב יותר. הפועל חיפה כדי לעלות לפסגה צריכה גם היא לנצח, תקו לא יספיק לה. אלא אם כן. יהיה תקו 3. נראים לך מרוצים שני החברה האלה? הם לא מרוצים מתחילת המשחק. ביתר פתחה אומנם בחמש דקות הראשונות טוב, אבל מאז היא די מסתגרת, לא יודע אם מסתגרת, אבל הפועל חיפה נכנסה מהדקה החמישית הרבה יותר טוב למשחק, מייצרת מצבים. ביתר חוץ מההזדמנות של עזרא בתחילת המשחק די לא ראינו את ה... בתוך הרחבת ה-16. חנן ממן יוצא נהדר עם הכדור עכשיו. גינסארי לידו והכדור הולך שמאלה. בן בסט שם. תורג'מן במרכז. בן בסט יעשה את זה לבד. בן בסט בועט אל השער!
וקליימן שמעת וקלט. אבל הנה ביקשתי את בן בסט, וזו פעולה די דומה לשער היתרון מול מכבי פתח תקווה לפני שבועיים. כן, בן בסט משחק באגף שמאל, אבל אוהב להיכנס פנימה ולבעוט ברגל ימין, ברגל החזקה שלו. כאן הוא משתמש ברטיבות של הדשא כדי לייצר עוצמה הרבה יותר גדולה לביתה, אבל קליימן די מרוכז ועוצר את הכדור. הנה קלאודימיר, חצינו את קו מחצית השעה, שליש משחק מאחורינו, כדורגל טוב, קצב נהדר, אנחנו רוצים שערים. תמה שרוצה שערים ולכן הוא מעביר את הכדור אל דור מלול, והכדור בחוץ. איזה חיוך הוא, מלול שם מול הכוון, חיוך כזה ידידותי. כשאתה מחייך תוך כדי משחק, סימן שאתה נהנה מהמשחק, כשאתה נהנה מהמשחק, אתה מייצר את היכולת האמיתית שלך. איזה חיוך מאוזן לאוזן מלול. הנה ורטה, אל קונט. הכדור הזה... של ממה, אל מלול. מיקי סירושטיין יוצא קדימה ומעביר את זה לקלאודימיר. עוד לא ראינו התקפה מסודרת, טובה אחת של ביתר ירושלים. זה תמיד נעצר איכשהו בקו הזה, כמו לדוגמה עכשיו, שמלול חוטף ומעביר את הכדור שמאלה, וזה בן בסט. הוא צריך לקבל עזרה, אין לו מספיק עזרה, וזה טורג'מן שמנסה להגיע, אבל זה לא היה. זה לא היה זה. קהל של ביתר מנסה לדחוף קדימה, כמו למשל עכשיו את חן עזרה, שכטר, עזרה מול תמש, וחן עזרה משאיר את זה לקלאודימיר. ואתה מגיע, וכבר אין לו את הכדור. חוץ לביתר, אחרי שבן בסט חוטף אבל מאבד. שימו לב למצבת הפצועים, לחבר'ה האלה שיושבים שם ופצועים וחסרים, וקלטינס וורד ובריאון, החבר'ה האלה חסרים. במיוחד השניים באמצע, קלטינס וורד. וורד התחיל את העונה בצורה נהדרת, הוא אחד השחקנים שבזכותם ביתר נמצאת איפה שנמצאת היום. אדגר חסר היום, והנה ההזדמנות, והנה שכטר, וזה נכנס, 1-0 ביתר, וורד מבקיע! זה מה שצריך איתי שכטר, רגע אחד כזה של כניסה, של השתחלות, והוא נשאר באחד על אחד, ואומנם שטקוס לקח את הכדור, אבל אנטוני ורן נמצא שם כדי לקבוע 1-0 בסמי עופר. וזה מה שצריך חלוץ אמיתי, לעמוד במקום הנכון, בזמן הנכון, וברן עושה את זה בתקופה האחרונה, קיבל את הביטחון, קיבל את חולצת הרכב, ועושה את זה בצורה נהדרת. אנחנו רואים כאן את שכטר, פשוט נכנס נהדר, שוב פעם דיברנו על הצד הראשון שלו, כמה הוא מהיר, אי אפשר לעצור אותו שהוא יודע להיכנס בצורה הנכונה. שטקוס כמובן עוצר נכון, אבל ורן נמצא במקום הנכון, ומשם נשאר לו רק לגלגל ולעשות 1-0, כל כך חשוב לביתר ירושלים. נו, בטח שביתר תכבוש, זה קורה לה בפעם ה-15 העונה, מתוך 17 משחקים, היא מבקיעה ב-15 מהם במחצית הראשונה, כבר במחצית הראשונה, וזה קורה לה שוב, זה קורה עם ורן, וזה 1-0 לאורחת, למרות שהיא הייתה פחות טובה. כן, אני מסכים איתך שהפועל חיפה עם 30-35 דקות יותר טובות, אבל ביתר בזמן הנכון, יחד עם בעיקר בזכות שכטר, מנצלת את המצב אולי השני שהיא מגיעה אליו, ועושה שער נהדר וכל כך חשוב. השער הביאה עונה של ורן. כשוורן מבקיע,
אז ביתר מנצחת, ולא רק מנצחת, מפקיעה לפחות שלוש פעמים. זה קרה ב-4-1 מול אשדוד במחזור השני, זה קרה ב-3-2 מול רעננה לפני חודש, זה קרה שבוע קודם מול אקו עם 3-1. זה מה שקורה, שהאיש הזה מפקיע, והוא עושה זאת שוב. אז עכשיו, הפועל חיפה תישמר משכטר, הפועל חיפה סופגת את השער ה-12 של העונה. כבר אמרנו, זו המחצית שבה היא סופגת את מרב השערים, 8 במספר, זה התשיעי בסך הכל. שער חובה 12 ששטקוס מוציא מהרשת. הכדור של מלול. מלול ספק פוגע בצמח, אני לא רואה את טרקמון מגיב לזה. ובינתיים קלאודימיר, בביתה ירושלים מרגישה טוב. שכטר עושה את החדירה, קלאודימיר אל השאר! בחוץ. הנה הגיע הכרטיס הצהוב למלול. על הפגיעה בצמח. עוד מעט ננסה לראות את זה. כרטיס צהוב, מספר 4, דור מלול. כן, דור מלול מנסה לגלוש לכדור, אבל הוא מפספס אותו ופוגע ברגל של צמח. כן, אבל זה באמת פגיעה שמצריכה כרטיס. הוא הולך לכדור, מפספס את הכדור, אני לא יודע כמה הוא באמת פוגע בצמח. לא צהוב לדעתי. שיימן. סארי מאבד, פתאום הביטחון של שחקני הגישור של ביתר בשמיים. וכאן יש עבירה, ותראו את רמת העצבים שיש במשחק הזה. תראו את קפילוטו שמגיע לקוד ודוחף אותו, והוא שכח שהוא לא השוטר כאן וגם לא השופט. קוד מקבל כרטיס, וגם קפילוטו חייב לקבל איזה הסבר של הרגעה או תדריך של הרגעה. מיותר מה שהוא עשה, אבל הוא יחנך את חכמו. כרטיס צהוב מספר 2, אנטואן קונטה לביתר ירושלים. כן, כל כך מיותר, קונטה מקבל את הצהוב, אבל אני מסכים איתך שגם קפילוטו היה צריך לקבל את הצהוב. הוא זה שבעצם מליט את הלהבות ומייצר... יש לנו משחק כדורגל טוב, אנחנו לא רוצים את הדברים האלה. ובינתיים, ברסקי עם כדור אל מלול. מלול לא מגיע. 7 דקות להפסקה, ביתר ירושלים ביתרון של שער. אז שוב, בואו נבחר את השחקן המצטיין. אינסטגרם, ספורט אחת, אולי תזכו בפרס. יין ואלכוהול, ברור שזה בנה. לעשות שמח. איבקו, סימן שאתה מקצוען. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. יב, מה שלום קלינגר? קלינגר עוד עסוק בלנתח איך עמד ורן במרכז הרחבה שלו לבד, ואת הירידה הלקויה להגנה בהתקפה של ביתר. זה מה שהוא עושה עם עוזרו מאיר בן מרגי. אבל מיד לאחר השאר, הקשר רוסלן ברסקי מרים ידיים לקהל ואומר להם, זה לא הזמן לשבת בשקט, מנסה לעורר אותם. הכדור בחוץ יהיה של ביתר. בואו נראה שוב את השער, את הכניסה של שכטר. עזרא פשוט עוזב לו את הכדור, וזו ההטעיה שמשאירה את שכטר. כן, אבל שכטר מצליח דרך הצעד הראשון שלו לחדור דרך שני שחקנים, ואחרי ששטקוס עודף, ורן עושה את מה שהוא צריך לעשות כחלוץ, לעמוד במקום הנכון, לגלגל את הכדור לרשת ולתת המון המון ביטחון לחבר'ה הצהובים. הייסטר, כדור ארוך,
שכטר ינסה להגיע, מלול שם. אדון שכטר. זו נראית כמו הצגה, ואנחנו לא נגיד כלום עד שנראה את ההילוך החוזר. תראה, חכמון צריך לשלוף צהוב אם הוא חושב ששכטר עשה פה הצגה. בוא נראה. שכטר מנסה לשחות, לשחות פנדל. תראה, היה שם אולי איזה מגע קל, אבל לא מגע. המגע הוא של שכטר. את המגע יוצר שכטר, בדיוק. את המגע יוצר שכטר, ואז הזינוק התיאטרלי. וחכמון מחליט שהזינוק הזה לא מצריך צהוב, למרות שהוא מחליט שאין כאן עבירה. חונט מעביר את הכדור לאחור, ממן מנסה להגיע, ממן נעלם. בדקות האחרונות שיימן עצבים והפועל חיפה, אנחנו רואים את הפנים של הקפטן ואנחנו מרגישים את זה גם על קפילוטו, אנחנו מרגישים את זה גם על השחקנים האחרים. מלול כבר פחות מחייך, כי המשחק הזה כל כך חשוב להפועל חיפה והשחקנים האלה יודעים את זה, הם עושים עונה נהדרת והפסד היום, הם יוצאים שבוע הבא למשחק חוץ מאוד מאוד קשה בבאר שבע, ככה שבשבוע אחד הם יכולים פשוט לאבד את כל מה שהם עשו כל העונה, ולכן העצבים האלה. הכדור הולך אל צמח? לא, היה אמור ללכת לצמח, ושטקוס מעביר כדור מהיר וטורג'מן מנסה לתפוס מקום, וזה יהיה כדור של הפועל חיפה. עוד 3.5 דקות להפסקה. טורג'מן משאיר את הכדור לבן בסט. חנן ממן תופס מקום, אבל רק הוא שם, בין 6 צהובים. הנה ברסקי, יודע לבעוט מרחוק, מלול עושה תנועה, ברסקי למרכז. וחכמון אומר תמשיכו, והוא צודק. טורג'מן נפל, רק נפל, לא הוכשל. פעולה נהדרת של סורשטיין, שם את הגוף כמו שצריך, דווקא הוא נתפס בחולצה, בטוח שהאווירה מהצד שלו לא הייתה, החלטה נכונה של חכמון. אופיר ורטה, מול בן בסד, שעושה הגנה, יורד כל הזמן לאחור, והנה עם הכדור, והוא טועה, שכטר חוטף. שכטר מצליח לעבור אחד ולשחות קרן, בדיוק מה שהוא רצה. 4 שערים יש לשכטר בליגה הבחירה מול הפועל חיפה. רק לפני שנה במגרש הזה הוא היה הצל של עצמו. איזה שינוי הוא עשה מאז שהוא הגיע לביתר. פשוט צריך להסיר את הכובע בפניו, לעשות שינוי כזה אחרי תקופה כל כך שחורה שהייתה לו במכבי חיפה. לעבור את השינוי הזה. נכון, צריך לזכור שגם חברו עזרא וחברו ורד חוו את אותו דבר. וחווים משהו אחר לגמרי בביתר ירושלים. זה לא רק שכטר, זה לא רק שכטר שלא הצליח במכבי חיפה. לא, אני אומר מבחינה אישית זה מאוד, דבר מאוד מאוד קשה לבוא ולעשות את השדרוג הזה. לעשות את השדרוג הזה. ופשוט שכטר חוזר לימים הכי טובים שלו. כן, לא סתם מבוקש על ידי כמה מועדונים, אבל הוא נשאר בביתר. הנה קונט. זה בחוץ. עוד 1.5 דקות להפסקה. בני טביב כבר קצת יותר מחייך. תשמע, העונה, אתה חושב שהוא נמצא גם במיאמי לפעמים? כמעט בכל משחק אנחנו רואים אותו. האמת שאני יוצא לנו לראות אותו בכל משחק, הוא נהנה מהקבוצה שלו. כנראה, הרבה זמן לא היה לו כזה עניין בצמרת, וכנראה שהוא נהנה מזה, ויש לו הרבה יותר מה לעשות בארץ מאשר שם. רוסלן ברסקי. קפי לוטו. האם להפועל חיפה יש את מה שדרוש כדי להפקיע בדקה האחרונה? שער שוויון. אולי יש לה את מה שדרוש, השאלה אם זה יקרה שביתר מתגוננת היטב. גבריאל תמש יוצא קדימה, מצטרף להתקפה. מלול משאיר את זה לאומני, ותמש
מחליט שהוא לא רק בלם, אלא הוא גם קוסם, והוא עושה הפוך. זה רק 1-0, גם קלינגר יודע שזה פתוח לחלוטין בסמי עופר, אבל כשאנחנו נכנסים אל תוספת זמן כאן בסמי עופר, תוספת הזמן שאנחנו עדיין לא רואים כמה היא. לא, אין תוספת. כן, אז עם פתיחת המחצית ביתר ירושלים עורכת חילוף כדי קצת לחזק את החלק ההתקפי. אומרים בביתר ירושלים המחצית, שיחקנו טוב, אנחנו צריכים להיות יותר אגרסיביים. האמצע די בשליטת הפועל חיפה, ובני בן זקן מבקש מהשחקנים שלו להיכנס ליותר קרבות מגע, להרוויח יותר כדורים, כדי שהכדור גם יהיה בשליטה וככה יהיה אפשר לפתח התקפה. זאת גם אחת הסיבות של ז'ורג'יניו נכנס אל המשחק. אז הפועל חיפה עדיין לא עושה חילוף, ה-11 האלה ימשיכו, הם בעצם ממשיכים לאורך רוב העונה, ה-11 האלה עם כמה שינויים, ואם זה מצליח קלינגר, עם ההיררכיה הברורה הזו, עוד מעט נביט אל הספסל ונראה מי בכל זאת יכול לעזור. והנה ז'ורג'יניו עם הניסיון הראשון, בן בסד. גינסארי רוצה את הכדור ומגיע ג'ינג'י. מלול יוצא קדימה, חנן ממן לידו, הפועל חיפה עם ניסיון, אבל קונט חוטף את הכדור ועכשיו ז'ורג'יניו לידו. שכטר עושה להעביר את הכדור וזה בחוץ. כן, אבל אם שכטר היה מרים את הראש, היה רואה בצד שמאל שני שחקנים צהובים לבד, כדור לצד השני יכל לפתח לביתר התקפה הרבה יותר מועילה. ורטה מעביר את זה לקלאודימיר. ג'ורג'יניו עם שלושה שערים העונה. אנחנו רוצים לשמוע מה עוד קרה בהפסקה אצל ביתר ירושלים, אבל אנחנו נתחיל דווקא עם ליאב נחמני ומה שקרה אצל קלינגר מיד אחרי הכדור הארוך הזה של בן בסט. וגינסארי מנסה להגיע, ליאב, אנחנו איתך. כן, קלינגר אומר לשחקנים במחצית, איך יכול להיות שביתר ירושלים היו טובים איתנו במחצית הזאת, דווקא במה שאנחנו עושים הכי טוב לאורך כל העונה, אגרסיביות. מעבר לזה, פונה לשחקני ההתקפה ואומר, אין מה להיות בלחץ, תהיו רגועים, אם תגיעו לאותה כמות מצבים כמו במחצית הראשונה, אנחנו גם נכבוש. מצד ימין מלול. עבודה טובה, וכן עזרה יוצא קדימה. ורן ממתין לכדור, עזרה עדיין איתו. טוב, קודם כל הכניסה הזו של ז'ורג'יניו היא מגמה התקפית של בני בן זקן, וזה יפה, למרות שאתה מוביל, אתה מכניס שחקן עם, אולי עם אותו אופי כמו צמח, אבל אני חושב שיש פה, שחקן, יש פה אמירה. שחקן עם אותו אופי כמו צמח זה נכון, אבל שחקן עם הרבה יותר ניסיון, ושחקן שיודע להחזיק את הכדור ברגעים שהפועל חיפה תלחץ, ויודע מצד שני גם להוציא את ביתר להתקפות מתפרצות ברגע שהכדור אצלו ברגל. אתה מרגיש שביתר יותר התקפית עכשיו עם ז'ורג'יניו? אני מרגיש שביתר יכולה לעקוד בהתקפה מתפרצת ולעשות 2-0 יותר מאשר הפועל חיפה יכולה לעשות 1-1. קוסס ציפורניים, בכל זאת אנחנו מבינים את המתח של בן זקן, המקום הראשון קורא לו. זה יכול לקרות בעוד 41 דקות. קונט. ורטה עושה את התנועה וקונט על המרכז, אבל זה מרוחק.
ביתר ירושלים מגיעה למשחק הזה עם 4 ניצחונות ב5 משחקים אחרונים ובסך הכל בחושר טוב. הפועל חיפה חזרה לנצח בשבועיים האחרונים וגם נעלה את השער עד שהגיע ורן. שוב הכדור אל המרכז ושוב זה ורן ועכשיו מגיע הייסטר עד שורה 25 ביציע, הוא מגיע. טוב, אז כמעט 12,000 צופים באצטדיון, 6,200 אוהדי ביתר, אז חלוקה כמעט שווה. כן, חלוקה יפה מאוד, גם מבחינת אוהדי הפועל חיפה, שמצליחה להגדיל את כמות האוהדים שלה משנה לשנה, וכמובן הקהל הנהדר הזה של ביתר ירושלים, שגם במשחקי חוץ, אנחנו שומעים אותו כמעט לאורך כל המשחק. לאודימי משתלט ומרחיק את הכדור הזה. ג'ורג'יניו לא מגיע. ברסקי לפניו והכדור הזה של דור מלול. ממן רוצה את הכדור, מלול מסתבך. ועכשיו היציאה הקדימה של ביתר עם הייסטר. טוב, האיש הזה עוד לא מחפש את הספסל, אבל יש לו שם אופציות לא רעות. בעיקר פלקוצ'נקו, אולי גל הראל. ג'ורג'יניו. כדור מגיע לברן. עזרא, שכטר רוצה במרכז. עזרא הולך לבד. עזרא מנסה לשער! והכדור עולה גבוה. זאת תהיה קרן. חן עזרא באגף שמאל, שהוא מגיע לאזורים האלה, הוא אחד השחקנים הכי מסוכנים שיש שם בכדורגל הישראלי. הוא אוהב לחתוך לתוך הרחבה עם רגל ימין, להשתמש ברגל החזקה שלו, גם לא הצד מאוד מהיר. לרוע מזלו הכדור פוגע באחד משחקני ההגנה ויוצא לקרן. כדור הקרן יעלה עכשיו, וזה מגיע לקונט. קונט ברגל ימין בוחר להקפיץ, הישר לידיים המושטות של השוער הליטאי ארנס שטקוס, שמוציא כדור קדימה. הכדורים האלה בדרך כלל חסרי סיכוי. תורג'מן רודף שם אחרי הייסטר וגם אחרי הכדור. הייסטר שם רגל, וזה יהיה כדור של הפועל חיפה, שאנחנו סוגרים 7 דקות במחצית השנייה עם דור מלול. עכשיו ממן. גינסארי, גינסארי ינסה ביתה, עכשיו ברגל ימין, לא מצליח, לא מצליח לשחרר כדור טוב. דודימיר. עכשיו קליימן. יש שם עבירה על גינסארי, שימו לב לגינסארי שעצבני על שיימן. קליגר צריך להרגיע את הבחורים שלו. שתי הקבוצות האלה צמודות לאורך רבים משלבי העונה. כשנפגשו במחזור הרביעי זה היה 9-1 וטקו במשחק ההוא. אחר כך הגיעה הפריצה של הפועל חיפה, אבל ביתר יכולה לעקוף את האדומים. לא לפני שתבחרו שחקן מצטיין, אינסטגרם, ספורט אחד, אולי תזכו בפרס. ותמסור כבר! במשחק אתם לא שולטים, בטורנדו טופ אינברטר, כן. Happy New Deal בגולן טלקום, קו שני ב24.90 לחודש, כולל 12 ג'יגה לגלישה. We believe in 4. סובאו. בן זקן דרוך, לקראת הכדור של רוסלם ברסקי.
אז הנה בא ברסקי, שישה אדומים ממתינים, כדור לא טוב של מספר 77 באדום, והנה כדור של סיורסטאד שמחליט ללכת לשטקוס. עכשיו גבריאל תמש. משום מה, אנחנו רואים פחות אינטנסיביות, או כאילו מין... כן, הקצב לא אותו קצב מהצד של הפועל חיפה מבחינה התקפית, כמו שראינו במחצית הראשונה בהרבה שלבים. הקצב הוא בשליטה של ביתר, ביתר רוצה להעט את הקצב, רוצה לצופף את מרכז השדה, לגרום להפועל חיפה כמה שפחות להניע את הכדור ולצאת להתקפות. ואם זה לחטוף מהר את הכדור ונסות לייצר מתפרצת. הנה הנגיחה, לא, אין נגיחה, עכשיו ממן. חנן ממן מעביר את הכדור, מלול בא לעזור. שוב ממן. עכשיו כדור חד אל המרכז, קלאודימיר, ממש כמו בלם שלישי נמצא שם, סיוסטד לא מגיע. שוב קלאודימיר, וביתר תנסה לצאת קדימה עם קונט. הוא נתקד בברסקי. זהו ברסקי, וזהו יוסי בניון. טוב, בינתיים אני מבין את ההחלטה לא להשתמש וללכת על ז'ורג'יניו, אבל בניון, כמו שהרבה מאוד מדברים, מתאים ל-20-25 דקות כדי לעשות את המפנה. הסגנון של שלום תיק וכל הזמן מרחף באוויר מאותה עונת אליפות של הפועל תל אביב. יחד עם בניון יושבים גם שון גולדברג ואור וקני ודייביד בויסן, גם חן דלמוני ושושן, השוער המחליף. ספסל שחסר הרבה מאוד שחקנים הערב. אבל זאת צריכה להיות הגישה, לא? של בן זקן, של אלי אוחנה עם בניון. קודם כל, זאת צריכה להיות הגישה של יוסי בניון. לפני שאנחנו מדברים על בן זקן ועל אוחנה, זאת צריכה להיות הגישה של בניון, לבוא ולייצר שינוי בדקות האחרונות. בכל זאת, הוא לא ילד, עשה קריירה נהדרת עם הזדמנות אדירה להביא תואר לביתר ירושלים ולהיזכר לדורות. אם יוסי יסכיל ויבין שבסופו של דבר יש לו חלק מאוד מרכזי במצב הזה של ביתר, דרך הדר הלבשה, דרך אותם שחקנים צעירים שמעריצים אותו ומעריכים אותו ומקשיבים לו, יכול להיות המאמן בתוך חדר הלבשה, המאמן במגרש, בדקות שהוא משחק. ולהיות משנה משחק שצריך. ולהיות משנה משחק, ובעיקר אם הוא יחייך כלפי הטלוויזיה, הקהל שיושב ביציע יתחיל לתמוך גם במאמן וגם בכל מה שקורה מסביב, וזה הקהל שהוא תומך בקבוצה, זה ערך מוסף מאוד גדול. שכטר משאיר את הכדור עכשיו לברן, ז'ורג'יניו פנוי לגמרי, ורן לא ראה אותו, הוא רואה דווקא את עזרה, ועזרה עם רגל ימין, אל השאר, בדיוק עולים אל הפסגה עם חן עזרה ועם רגל ימין שלו. כולם מכירים את התרגיל, כולם יודעים שרובן בא משמאל ובועט משמאל ובא מימין, וכולם יודעים שעזרה בא משמאל ובועט בימין, אז למה לא לסגור אותו? איפה ההגנה של הפועל חיפה? חן עזרה, 2-0 ביתר. כן, אז עזרה עושה את זה 3 פעמים עד הפעם הזאת, ובפעם הרביעית הוא מחדד את הרגל, נכנס שוב פעם כפי שהוא עשה במחצית הראשונה וממש לפני כמה דקות, נכנס פנימה לרגל החזקה שלו ומסובב את הכדור בצורה נהדרת. כאן אנחנו רואים את מלול, שדיברנו על זה שהוא כן למד אותו בקלטות וידאו, אבל הוא שכח שחן עזרה אוהב להיכנס פנימה ולסובב את הכדור לפינה הרחוקה או לקצרה, הפעם זה לרחוקה. חן עזרה פשוט עושה שער נהדר. מישהי באה מוכנה לכאן הערב, קוראים לה ביתר ירושלים. חן עזרה מבקיע את השער השלישי שלו העונה, וורן מוסיף לעצמו בישול לשער שכבש קודם. 2-0, זה זמן טוב להביט אל ניר קלינגר, אל הספסל שלו. והשאלה אם חוץ מפלקוצ'קו יש לו אופציות, יש לו את עידן גולן, את מיטרבסקי, את
מגרשווילי וגל הראל ולירן סרדל, אבל בעיקר פלקוצ'נקו. יש לו פלקוצ'נקו, יש לו גל הראל, אבל בעיקר אין לו שחקנים שיכולים לבוא ולעשות את השינוי. אם אנחנו מסתכלים על הספסל של קבוצות אחרות שנמצאות בצמרת הטבלה, תמיד אתה תמצא את השחקן הזה שבסיטואציה כזאת יכול לבוא ולעשות את השינוי. הפועל חיפה זה בדיוק מה שחסר לה, להשתמש בשחקני הספסל שהיא בפיגור ולא שהיא ביתרון. אבל בואו נראה את הפועל חיפה, היא לא תוותר, היא רוצה להחזיר מלחמה עם גינסרי שמנסה. סימושטיין אומר, לא נגעתי ביד, ואייסטר בועט חזק, אנחנו יודעים את זה, וזה פוגע בגינסרי, והמולדובני על הדשא. לקוצ'נקו וסרדל, כוח רענן חדש בהפועל חיפה, עוד מעט זה יקרה. מבחן גדול מאוד לניר קלינגר, שעד הערב הזה ספג רק 11 שערים, שלושה מהם, כן, תראו את הבומבה הזו של גינסרי, שלושה מהם הוא ספג ברגלי שחקני ביתר. עכשיו זה 13 שערי חובה, חמישה מול ביתר. ויואב קץ אומר, אילו לא הייתה ביתר, מצבי היה טוב יותר. שוב השער של ורן את עזרה. בעצם, למה ורן? זה רק עזרה. שים לב כמה מחק, כמה מחק מלול נותן לו, והוא לא נצמד אליו, וברגע שאתה לא נצמד לעזרה, מספיק הצעד הזה המהיר שלו ולסובב את הכדור. שער פשוט נהדר שלו, עזרה בכלל במשחק טוב היום. הפועל חיפה ספגה עונה עד המחזור ה-17 בשבעה משחקים שונים, ורק פעמיים היא ספגה יותר משער. זה קרה בנתניה, זה קרה מול ביתר ירושלים, סליחה, גם מול מכבי תל אביב זה קרה, וכל הפעמים האלה היא כמובן לא ניצחה. וגם כאן, שהיא בפעם הרביעית העונה סופגת את השער השני, ניר קלינגר מבין שעכשיו הוא צריך להיאבק על הנקודה, ממש לא על הניצחון. יש עוד הרבה זמן, 28 דקות, ועוד מעט שני חילופים יגיעו. בן בסט מקבל את הכדור, עכשיו תורג'מן. לא מצליח לעשות הרבה מול ורטה. סיוסטד משתלט נהדר על הכדור. עכשיו שוב סיוסטד. גינסרי חופשי שם, לא מגיע לכדור. האם ביתר ירושלים? בדרך לעוד אחד, ג'ורג'יניו. ורטה נעצר, פעולה קצת מוגזמת. ושוב תורג'מן, אבל הפועל חיפה בינתיים לא מוצאת את הדרך במחצית השנייה. ברסקי. עכשיו סיוסטד. ממן. מעביר לשיימן. איך כמה חכם אבל ג'ורג'יניו, הוא רואה את אופר ורטה שוכב על הפינה, על הדשא בצד ימין, הוא חוזר מאוד, מהר מאוד לעמדה שלו. סירושטיין מרחיק אל הרגל של גינסרי, בן בסט מנסה. הוא היה בנבדל. עכשיו יגיעו החילופים, לקוצ'נקו, סרדל, וליאב אנחנו איתך. כן, מי שייצאו יהיו רוסלן בסקי ודור מלול, וכפי שציינתם, פלקוצ'נקו וסרדל ייכנסו. מה שרוצה ניר קלינגר זה גם רענון, אבל גם שחקן יותר התקפי במקומו של בסקי, ולכן פלקוצ'נקו נכנס. מה שמבקשים מפלקוצ'נקו, בכל הזדמנות שיש לך לטווח את השער מעמדה טובה, יש לו את הביתה, אומרים לו בצוות המקצועי, לא לפחד, לבעוט לשער, ו... אין הרבה אופציות התקפיות על הספסל של הפועל חיפה, מחפשים עכשיו לחזק את הסגל. אור אינברום כבר היה כמעט סגור בקבוצה, אבל עכשיו יש לחץ מאוד כבד מצידה של ממסע מחשדות להחזיר אותו לשורותיה, שם הוא גדל, שם הוא צמח. דיברו על ג'ורג'ן, דיברו על יוסי ביוונצ'יץ', אבל כרגע שני השחקנים הללו לא מקבלים שחרור. בסך הכל, העונה הזו, ביתר ירושלים שמרה על שער נקי רק שלוש פעמים. האם הם הדרך לשמור בפעם הרביעית על שער נקי דווקא במשחק הכי קריטי של המשחק החזרה אל הפסגה, לפחות כך זה נראה כרגע. 26 דקות נותרו.
שיימן אל בן בסט. יש שם נגיעת יד של תורג'מן. בשבוע הבא הפועל באר שבע תערך את הפועל חיפה במשחק המרכזי שלנו, ועוד משחק גדול. השאלה אם המצב נשאר כך, באיזה מצב רוח תגיע הפועל חיפה לטרנר. צריך גם לראות מה תעשה מחר הפועל באר שבע, אבל עוד משחק קריטי בצמרת להפועל חיפה סיביליה, ומעניין לי לראות מה רמת המצב רוח שאיתה יגיעו האדומים. תראה, הפועל חיפה בסך הכל בעונה טובה, גם עם סט קטן לא צריך לשנות את המצב רוח ולהוריד את הווליום מבחינת המועדון הזה. אבל רגע, בוא נראה, אולי יש כאן 3-0 ואז המצב רוח ירד לגמרי. שכטר, אל השאר, שכטר! ועדיפה גדולה של שטקוס. כמעט כמעט, ושכטר מטריף את הקהל, וביתה ירושלים הרבה יותר קרובה לשלוש מאשר הפועל חיפה לשער אחד ראשון ומצמק. כן, שכטר, אני חושב ששחקני ההגנה של הפועל חיפה טועה, שהם לא תוקפים את הכדור אלא הולכים אחורה, בדיוק כמו שעזרה הפקיע בשער הראשון, כאן תמש בעצם הולך אחורה, מאשר לשכטר לנצל את יתרון המהירות שלו. הטעיה נהדרת, הוא אמנם הולך לרגל החלשה שלו, אבל הוא בועט טוב לפינה החוקה, ושטקוס כמובן נוצר את זה בצורה נהדרת. הנה הכדור עולה ומגיע, תנחשו אל מי, והוא ינסה את זה שוב, לא מנסה שוב, הייסטר ברגל שמאל, וזו עוד קרן. מרחף, מרחף, השלישי, ממש מרחף לו. ביתר ירושלים, דיברנו על משחק החוץ של הפועל חיפה בשבוע הבא, ביתר ירושלים פיסה לקריית שמונה בשבת, למשחק שהוא מוקש, מוקש לא פשוט, מול הקבוצה הצפונית. עשרים ושלוש דקות למשחק. קלאודי מיר. שכטר. לקוצ'נקו. ועכשיו ממן, תורג'מן פותח מבאר, והכדור הזה יגיע לתורג'מן, אבל לפני זה יש את קליימן שעומד במקום הנכון ומשחרר כדור לקלאודי מיר. שוב הרחש כשחן עזרה עם הכדור, מנסה להעביר אותו, אפשר שם לברן ולא הצליח. עזרה משתלט, ביתה ירושלים בינתיים גדולה על הפועל חיפה. קלאודי מיר. ביתר מתקרבת לניצחון ה-11 של העונה. כמות כזו בשלב כזה לא הייתה לה מאז עונת האליפות ב-2007-2008. שכטר. לא תהיה קרן? לא. אתה נותן תקווה לאיש הזה עדיין? שים לב ממקום הראשון. תראה, שאלת אותי מי שווה את השער השני, ואמרתי לך שנראה לי שביתר יותר מסוכנת. אני לא רואה את הפועל חיפה מצליחה לחזור לשוויון, אבל הפועל חיפה צריכה לראות חזקה, צריכה לראות קבוצה, גם שהיא בפיגור של 2-0, מבחן מאוד גדול לשחקנים של נטלינגר. השער של עזרה היה השער ה-40 העונה של ביתר ירושלים בליגה, מעל כולן מהבחינה הזו. ביתר התקפית. וואו! איזה כדור! טוב, צריך לנסות, כשאין משהו אחר, אז גבריאל תמש מחליט להפתיע את קליימן, וקליימן מוכן. כן, תמש בביתה אדירה מ-35 מטר, אבל קליימן חייב להיות ערני ולעצור את הכדור הזה, והוא עושה בדיוק את מה שהוא צריך לעשות. מול שיימן עם הכדור. לפוצ'נקו ינסה להגיע, וז'ורג'יניו יוצא קדימה. שושיניו מלהטט, עושה תכסיס על פלקוצ'נקו, ועכשיו לא, כמעט מצליח למצוא את חן עזרה. הייסטר, כמה ביטחון במשחק של ביתר. איתי שכטר מכניס כדור, אבל שטקוס ראשון. איזה קצב נהדר, הדקה ה-70 כאן, ואיתי יציאה קדימה של תורג'מן, ובן בסק כבר עייף, אבל הוא מגיע עכשיו לרחבה.
ורוצה את הכדור מטורג'מן. ממן מקבל את זה. גם פרקוצ'נקו שם, וממן חסר ריכוז. ועכשיו אנחנו כבר בחלק המגרש של הפועל חיפה, עם חן עזרא, יחד עם שכטר. עזרא הולך לבד, עדיין עזרא, תראו את הדריבל הזה, מנסה חלש. כן, זה אחת הפעולות הבודדות שחן עזרא פשוט מקבל החלטות לא נכונות. שכטר עשה לו עקיפה נהדרת, יכל להכניס לו את הכדור ולהצטרף לחווה אולי לכדור רוחב. הוא בוחר ללכת לבד ולבעוט חלש. בינתיים בצד השני, כדור קרן להפועל חיפה, שאם היא רוצה לחזור לעניינים, השער הראשון צריך להגיע. כן, וזה מצב טוב, להעלות את השחקנים הגבוהים, את צמד הבלמים, קפילוטו ותמש, לכדור כדור קרן, הזדמנות טובה לחיפה לחזור למשחק. הפועל חיפה לא רק לא סופגת בדקות האלה, הדקה 75 ומעלה, היא גם כובשת בדקות האלה שבעה שערים. אנחנו עוד לא שם, אבל אנחנו מתקרבים. קלאודימיר, משחק מצוין של קלאודימיר פררה. סיוסטד לא לוקח סיכון, מחזיר את זה לאחור, למרות שלא ממש לוחצים אותו. אירן סרדל יחד עם תמש, ותמה שולח את זה לבן בסט, ובן בסט מוריד לעצמו ומשאיר את הכדור לממן, עכשיו בצד שמאל, והנה פלקוצ'נקו, ועכשיו בן בסט מגיע, בן בסט מנסה ומצליח לחלץ כדור, אבל טורג'מן לא קרא, לא חיכה, לא ציפה, לא האמין. טורג'מן לא האמין, הוא חשב שכבר הכדור הלך לאיבוד, איבד טיפה את הריכוז, וחבל מבחינת הפועל חיפה. רדו גינסרי בתוך הרחבה, נשמר היטב. בשבוע שעבר הוא הצליח להסתובב ולבעוט כדור עם הרבה מזל, זה גם נכנס. כאן הפועל חיפה אפילו לא מגיעה למצב של ביתה. פשוט יש לו להגנה טובה לשם שינוי, ההגנה של ביתר. ובכל זאת יש הרבה זמן להפועל חיפה. הנה הכדור מגיע לבן בסט שעוצר עם המספרת. זה כדור של קליימה. אני חושב שהכדור פוגע בדרך לטורג'מן, ובגלל זה הכדור לא הולך למסגרת. רואים שוב פעם את ההזדמנות שלו על נבדל. כן, פה בן בסט מתבלבל, אבל מצליח לחלץ את הכדור לכיוון של טורג'מן. כן, ואנחנו רואים בצד את טורג'מן, שפשוט מתחיל לחזור להגנה ברגע הזה, שהוא חושב שקליימן תופס את הכדור, מאבד טיפה את הריכוז. והנה בן בסט. ועכשיו טורג'מן אל השער! והכדור בחוץ! אבל זה היה הניסיון הכי טוב של הפועל חיפה במחצית השנייה, וקלינגר מבין שאם זה לא נכנס, יש בעיה הערב. כן, אבל קלינגר דוחף את הקבוצה שלו קדימה, נותן לשחקנים שלהם להאמין. מי כמו יודע וחזר מכל כך הרבה תוצאות ומכל כך הרבה פיגורים בקריירה שלו. טורג'מן מקבל כדור עם הפנים לשער, בועט נכון, שוב פעם על הדשא, משתמש ברטיבות שלו. הנה טורג'מן, עכשיו מסתבך, צריך עזרה, ממן בא לעזור, ממן בועט אל השער, קליימן במקום. ואנחנו מתחילים להרגיש את הלחץ של הפועל חיפה. בני בן זקן לא כל כך מרוצה מההגנה, כמו שאנחנו שומעים עוד מעט נשמע בעניין הזה את ליאב, את רענן, אבל עכשיו הביתה של ממן, עכשיו רענן. כן, קודם כל נעדכן, שון גולדברג מתכוון להיכנס, מיד אנחנו נברר מי זה שיוצא, אבל הרבה מאוד פאניקה על הספסל של ביתר ירושלים בעקבות המצבים האחרונים שהפועל חיפה מגיע אליהם. בני בן זקן כל הזמן קורא לקשרים וגם לחלוצים, הנה הוא אומר עכשיו לאיתי, תרגיע אותם, אנחנו בהיסטריה, מבקש מהקשרים לשמור על המקום, וגם משחקני הגנה לדחוף קדימה כדי לא להיסחב אחורה. תודה רענן, אנחנו נכנסים אל הדקה 74, ממש עכשיו, גבריאל תמש מאוד רוצה לעזור להתקפה שלו, אז תראו כמה זמן הוא כבר עם הכדור, והוא משחרר אותו ימינה אל סרדל, שוב תמש, שחקן מצוין. סרדל רוצה בחזרה, מקבל, פלקוצ'נקו שם, סרדל אל גינסרי, שוב סרדל, מעביר את הכדור וסוחט קרן. לא, גם הפעם אין קרן. שון גולדברג ייכנס על חשבון ורן, הכיוון ברור. כן, אז הכיוון ברור והוא הגיוני גם. אני
אני פחות אוהב את השריקות האלה של אוהדי ביתר, אבל כי הם רוצים כל הזמן את החילופים ההתקפיים, אבל בן זקן יודע שהמשחק הזה חשוב, יודע שאסור לו לקבל גול עכשיו בדקות האלה, עושה פעולה הגנתית. ביתר, מעבר לפעולה, לחילוף ההגנתי, צריכה להחזיק טיפה יותר בכדור, להרגיע את המשחק, להחזיר את השליטה לרגליים שלה, אם היא לא רוצה פה להיכנס. אתה מבין, הוא מוביל 2-0, ניר, בדרך לראש הטבלה, והם צועקים לו תתפטר. תשמע, אתה היית בסיטואציה דומה, בבית"ר ירושלים של 2001, עם אלי גוטמן. אמת. זה הזוי לחלוטין. כן, בתקופה שלנו היינו מקום ראשון לאורך תקופה מאוד ארוכה, והקהל היה חלק מזה שכמו שהרים אותנו בשנים האחרות, גרם לזה כאוס בתוך המערכת ולעונה שאני לא רוצה לזכור. כן, השאלה עד כמה ישפיע מה שקורה עם הקהל על מה שקורה על המגרש. בינתיים לא משפיע, בינתיים ביתר בדרך הבטוחה ועוד כדור של שיימן שלא קורה איתו כלום. הקהל של ביתר צריך להבין שיש לו ערך מוסף מאוד מאוד גדול למועדון הזה. הוא יודע לתת עוד 10-15% לכל שחקן שלובש את המדים של הקבוצה הזאת ביכולת שלו, וככל שהוא דוחף יותר את הקבוצה הזאת, את המועדון הזה, ככה הם יראו הרבה יותר הישגים. הם מתכננים את החילוף הבא שם ביציע או שזה סתם שיחת חברים? אולי נראה את בניון עוד מעט. לקוצ'נקו. גבריאל תמש. עכשיו ממן. והנה טוג'מן. והכדור של טוג'מן חזק מדי. הכדור בידיים של בוריס קליימן, והזמן עובר לו. האם בשבוע הבא קלינגר יגיע לטרנר, שהפעם מבאר שבע הוא כבר לא מרחק של משחק אחד? זה גם תלוי ביוסי אבוקסיס, מה אבוקסיס יעשה מחר מול באר שבע. אבל כרגע יואב קץ מבין שהוא בדרך להפסד. קפילוטו. לקוצ'נקו. אנחנו רגילים לראות את הפועל חיפה מפקיע הרבה מאוד שערים דרמטי מול ביתר בשנים האחרונות בתוספת הזמן, אבל כדי שיהיה משהו דרמטי כאן, הפועל חיפה צריכה להפקיע קודם כל שער אחד, ואומנם היא מתקרבת בדקות האחרונות, ובכל זאת זה נראה קשה. כן, זה נראה קשה, כי ביתר יורדת כמעט עם כל השחקנים שלה ל-20-25 מטר מהשער שלה, מצופפת את החלק ההגנתי, ובסיטואציה כזאת מאוד קשה לחדור את ההגנה ולייצר מצבים. לקוצ'נקו. הזמן מראה 12 דקות וחצי שנותרו. גבריאל תמש, שלושה ממתינים לכדור של תמש. וביתר ירושלים כבר בכלל לא חושבת על התקפות מתפרצות, על עוד שערים. אולם סגורים, עסוקים בהגנה. שוב קפילוטו, אקס ביתרי, 43 משחקים, שלושה שערים בביתר. זה טורג'מן, עם הרבה כוח, משתלט ומנסה לייצר מצב של ביתה. ממן מכניס את הכדור, טורג'מן מול השאר, וטורג'מן מצמק! אבל יש נבדל, יש נבדל. סוף סוף פעולה נהדרת של טורג'מן. האם טורג'מן היה בנבדל? את זה נבדוק מיד. הכוון מאוד החלטי. טורג'מן לא בנבדל. טורג'מן לא בנבדל. אבל מי שבנבדל הוא גינסרי, גינסרי. שפשוט נוגע בכדור ומייצר נבדל להפועל חיפה, לרעתה. כן, אם בוא נראה רגע את המצב הזה, עוד מעט נחזור לרגע הזה שבו הפועל חיפה מפקיע, אבל השער נפסל. בינתיים עזרה מעביר את הכדור שמאלה אל גולדברג. עבודה טובה של שון גולדברג. עכשיו מגיע הייסטר, והייסטר מקפיץ. והכדור בחוץ. שוב. נחזור לרגע הזה שבו... בוא נראה. גינסרי
נוגע, לא, הוא לא נוגע בכדור, הוא משפיע על המהלך. ולכן הכוון, זה מה שעובר במוחו של הכוון, כי אין כאן נגיעה של גינסארי. יש כאן השפעה שלו. החלטה נכונה של הכוון, ברגע שגינסארי נמצא באזור המסוכן, והכדור נמצא באזור שלו, הכוון חייב להרים את הדגל. עוד הקפצה. והכדור הזה עכשיו דיפת, והרחקה מן הקו. בן בסט מנסה, גם פלקוצ'נקו שם, וזה לא נכנס. איזו מספרת, אבל איזו הרחקה. הפועל חיפה מנסה, וזה לא עובד בינתיים. כן, שוב, קודם כל, מהלך גדול של פלקוצ'נקו. כן, מהלך גדול, אנחנו רואים את, את המספרת, וכחילה פשוט מגיע לאזור המסוכן, מוציא את הכדור מהקו, ומונע מביתר 10 דקות של עצבים. לא, לא, יש לי חדשות בשבילך, כבר עכשיו בעצבים. כבר עכשיו הם לחוצים, הם מרגישים שהפועל חיפה יכולה, יש עוד 10 דקות, קצת פחות. כן, אבל הפועל חיפה חזרה לראות כמו קבוצה מאורגנת, מסודרת, ששולטת במשחק. אחרי ה-2-0 היא קצת התפזרה, ראית השחקנים קצת רבים ביניהם, קלינגר עשה שם הסדר. ובן זקן פשוט מחליט לא לתקוף. זאת אומרת, יכול להיות שאם היה פה עכשיו עוד איום התקפי, יחד עם שכטר וז'רז'יניו ועזרה, אז אתה יודע, אולי גם היו חושבים יותר על התקפה, הם חושבים רק על הגנה. והחילוף גרם לביתר ללכת אחורה. נכון. כאשר גולדברג נכנס במקום ורן. קפילוטו. עוד כדור אל המרכז. שון גולדברג נמצא שם. שכטר מאבד. ההשתלטות של סרדל. נכנס טוב למשחק סרדל. משנה כיוון אל קפילוטו. קפילוטו לא ינסה ביתה, אלא צ'יפ. אל הכיוון של בן בסט שעוצר, דוחף, ושוב יש שם ענפת דגל. בואו נבחר שחקן מצטיין, ומה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לאינסטגרם של ספורט אחת, לזכות בפרס, אולי. ביין ואלכוהול, ברור שזה בנה. לעשות שמח. וואווי פי 10, a perfect smartphone. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. הפועל חיפה לוחצת, הקהל של השאר מלחמה, הכדור הזה של שיימן, שיימן עוצר טוב ומשיג קרן, ויש פה עוד 7.5 דקות, והתחושה היא ששאר אחד הפועל חיפה כן שווה. כן, ללא ספק. הפועל חיפה בעשר, רבע שעה דקות האחרונות שווה שער אחד, ואפילו שווה שוויון, כי אם אנחנו מסתכלים על כל ה-80 דקות, הפועל חיפה בחצי ראשון מצוין, ככה שאם היא תפקיע ותצמצם את התוצאה, זה לא יהיה מוזר. הנה הקרן והנגיחה בחוץ. עוד הזדמנות, וקלינגר פשוט משתגע. דוג'מן עם ההחמצה, הפועל חיפה מתקרבת, ההגנה של ביתר, האמת, מזכירה כבר את ההגנה של ביתר העונה הזו, מאפשרת לחלוצים של הפועל חיפה להגיע למצבים. כן, דוג'מן פשוט נשאר לבד, קונט פשוט מאבד אותו, ודוג'מן במקום למצוא את המסגרת מנסה לנגוח לפינה החוקה, הפעם זה לא צלח לו. אז הנה בויסן שיחליף את חן עזרא. השער של חן עזרא. וזו הופעת בחורה של בויסן. הדני רענן, אנחנו איתך. טוב, אז אל תתבלבלו ממה שכתוב לו על החולצה. קאץ, השם הוא דיוויד בויסן. קאץ הוא השם הנוסף שלו. מדובר ביהודי דני, שמשחק כמובן על תקן ישראלי. חן עזרא, שיורד תשוש ממש לספסל. הוא זה שמפנה את מקומו, ראינו לפני מספר שניות את איתי שכטר צועק על הספסל, תעשו כבר חילוף, עזרא גמור, והנה אתם רואים, עזרא בקושי הולך לקהל להגיד תודה רבה. בויסן ישחק עכשיו בדיוק על אותה עמדה של עזרא. בויסן נכנס בפעם הראשונה העונה, וכן עזרא בא להודות לקהל, ומי שלא יבוא להודות לקהל ולא ישחק, זה בן עיון, בן מסת, כבר לא יגיע לכדור, לינגר ממשיך לדחוף, הפועל חיפה לא מוותרת.
עוד מעט גלי רלי ייכנס. שיימן ראשון. אלה הפנים של יוסי בניון. בבוקר בישר לנו שהוא נשאר בקבוצה עד סיום העונה, אבל מי שנכנס הוא דווקא שחקן בהופעת בחורה, ובניון לא נכנס. תראה, בניון שחקן שחושב יותר התקפי, במצב של 2-0, שהפועל חיפה יושבת עליך, ואנחנו 5 דקות לסוף. בויסן הוא אמנם חלוץ בעמדה שלו, אבל הוא שחקן הרבה יותר פיזי והרבה יותר נמרד, שחושב גם, וכנראה קיבל הוראות מבן זקן. יותר רץ אחרי השחקנים של הפועל חיפה. ללחוץ את המגן הימני של הפועל חיפה. טוב, האמת שבאמת בדקות האלה, הצורך בשחקן כמו בניון הוא באמת פחות קריטי בשלב הזה, אבל אתה יודע, אנחנו מתרצים לעצמנו, אנחנו לא יודעים באמת מה קורה שם, ובניון היה יכול לבוא כאופציה בינתיים, החילוף האחרון במשחק, גינסרי בחוץ, גלרל נכנס לארבע דקות פלוס תוספת, והמערכת מתחילה להבין שבמשחק הזה לא יבואו נקודות. סרט של בויסן, לא עובד. אז כמו שאמרנו, עוד משחק חוץ לביתר בשבוע הבא. אחר כך היא תערך את סכנין, שזה תמיד משחק לא פשוט. ובינתיים בן בסט מקבל את הכדור, מעביר אותו לתורג'מן, אבל שוב ההגנה של ביתר. שוב האיש הזה, טל כחילה, המצוין, מציל שער של הפועל חיפה. לקחת נשמה מאבא שלו לדעתך? בטוח, על פי משהו מציא כאן. יש עוד משחק אדיר שלו. לקוצ'נקו מעלה כדור, ממן מנסה, עוד כדור קרן, ביתר ירושלים נלחמת בשיניים כדי לא לספוג. הפועל חיפה, כמו קבוצת צמרת, לוחצת עכשיו כדי להשיג שער, היא מרשימה בדקות האחרונות. וגם אם היא תפסיד, היא תראה את המשחק הזה כאיזה נקודת ציון, שגם שהיא בפיגור, היא יודעת להתמודד עם זה, היא קבוצה חזקה, וגם אחרי הפסד, היא תבוא למשחק הבא, במיוחד שזה נגד באר שבע, עם המון המון ביטחון. תורג'מן מול ז'ורג'יניו. תורג'מן מנסה בכוח. קלאודימיר ראשון, עוד כדור קרן להפועל חיפה. ששת אלפים 200 מאושרים יחזרו לירושלים, למרות שיש להם גם מועדים צפוניים. הנה בא עוד כדור קרן. זה יהיה כדור חוץ להפועל חיפה. ממן ממהר. שתי דקות, פלוס תוספת של אולי 3, אולי 4. אין עוד הרבה זמן להפועל חיפה כדי לחפש כאן שני שערים, אבל קודם שהיא תתחיל מאחד. סירושטיין ראשון. עכשיו גבריאל תמש. ממן, יש שם עבירה, אבל יש גם יתרון. גל הראל את חנן ממן, עכשיו בנגיעה, הקפטן אל המרכז, לא טוב, הייסטר, בקלילות מנקר. קלינגר מבין שזה לא יעבוד, לא יעבוד היום. אולי בכל זאת, קפילוטו רוצה את הכדור, שום דבר במקרה הזה. אז אחרי טרנר, הפועל חיפה תגיע בחזרה הביתה. בעוד שבועיים היא תערך כאן את קריית שמונה. איך הפועל חיפה תגיע למשחק הבית בעוד שבועיים? האם אחרי שהיא רואה כבר את הגב גם של מכבי תל אביב למשל? לכו תדעו. אבל אני יודע איך ביתר ירושלים תגיע לקריית שמונה. זקופה בטוחה, ואולי עם שער שלישי באמתחתה, כשקונט משאיר את הכדור. לברטה.
שבצ'נקו מנסה בכל הכוח ולא מצליח. הדקה ה-90 מסתיימת, ואיתה אופר ורטה שמנסה, הפועל חיפה תנסה לצאת קדימה עכשיו, פלקוצ'נקו לא מצליח, וקלאודימיר מגיע וסוחט כדור קרן. 4 דקות מתחילות עכשיו. קלאודימיר. נושך מספיק זמן מהשעון. שכטר עכשיו. מאמן בסך מנסה ומצליח להוציא את החברים מהספוט הזה, אבל שכטר מחזיר אותנו לשם. וקפילוטו מוכיח שהוא עצבני. הוא עושה עבירה. נגיעת יד, עוד 3 דקות נותרו. כן, דוגמה לאוהדים ביתרים שיחזרו מאושרים. וגבריאל תמה שמעלה את הכדור עכשיו לכיוון של תורג'מן. תרבות של ורטה. סיוסטד, סיוסטד משאיר את הכדור וזה הולך אל תורג'מן, תורג'מן עכשיו ברגל ימין משאיר טוב לפלקוצ'נקו, פלקוצ'נקו כבר סגור היטב, ממן מגיע ומשאיר את זה לתמש, ממן עייף, תמש מקפיץ כדור אל תורג'מן, זה בחוץ, ובזאת תמו תקוותיו של קלינגר. אז הנה אלופי הקילומטרים לערב הזה, סיוסטד מצד אחד, קלאודימיר בצד השני, מה שמראה על חשיבותו של הקשר האחורי. שני שחקנים שיושבים על אותו תפקיד, והקשר האחורי זה בעצם היום, בכדורגל המודרני, התפקיד הכי חשוב, זה בדיוק העמוד השדרה של, של הקבוצה, ושאותם שחקנים עושים עבודה טובה ורצים הרבה, וכל הזמן קרובים לכדור, אז יש קצב מאוד גבוה, ונהננו מהקצב הזה היום. קלינגר פחות מהם. בן בסד מחליק את הכדור, ממן כמובן מחליק את הכדור, בן בסד פה בצד הקרוב אלינו כבר התייאש. עכשיו תסביר לי, ביתרון של 2-0 צריך גם למשוך את הזמן ככה? כן, אתה רוצה, אתה לא רוצה לקבל שער, לספוג שער, אז אתה שומר על הכדור באזורים הפחות מסוכנים, ואם יש לך שחקנים שיודעים לשמור על הכדור, מה טוב. התשעה בפברואר 2015, לפני 3 שנים, פחות חודש, זו הייתה הפעם האחרונה שביתר ניצחה כאן את הפועל חיפה, עם 4-3 של איציק כהן, ליביו אנטל, בצמד של עידור כהן. אלי אוחנה כבר מריח את הניצחון, אלי טביב, עכשיו הם כבר יכולים לחייך. בדיוק. אם לא ראינו אותם במהלך המשחק מחייכים, עכשיו זה הזמן לחייך. השניות האחרונות. הפועל חיפה כבר לא חושבת התקפה. הפועל חיפה עכשיו רק רוצה שזה ייגמר. השניות מראות 5. המשחק הזה מסתיים עכשיו. הפועל חיפה רצתה, ביתר ירושלים עושה את זה, עולה לפסגה ואומרת לכל מי שרוצה לשמוע, אנחנו רצים לאליפות. אין הגדרה אחרת לערב הזה. ביתר ירושלים רוצה אליפות ואולי גם ראויה לה.